פעם כשחיפשת את האמת, האם נגיד יש אלוהים או לא, נגיד האם אלוהים הוא טוב או רע, אז היה לך אינטרס לגלות שהוא טוב, ואז בדרך כלל שאתה יש לך אינטרס לגלות שהוא טוב, אז אתה מגלה שהוא טוב שדרכו להתיר. עכשיו, אחרי שאת מכירה אותי, אז את שואלת, האם אלוהים הוא טוב? את כבר מראש אומרת לנו, אולי הוא רע? באינטרס, בוא נבדוק מה האמת, האם הוא טוב או רע? את כאילו אומרת, אני מחפש את האמת, בלי אינטרס לדעת אם הוא טוב או רע. אני מסכים איתך שעכשיו, כשאת מחפשת את האמת, את לא מראש עושה לעצמך דימן מודרך שאת רוצה למצוא תשובה מסוימת, אבל חיפוש האמת עצמה נובעת מאינטרס. תסבירי. בעצם... אתה הבנת? בעצם החיפוש עצמו הוא אינטרסנטי. נכון, מה זאת אומרת? צורת החיפוש שלך היא פחות אינטרסנטית. נכון, את עובדת לפי הספר, אמרו חפשי בלי להעדיף אפשרות אחת מאפשרות אחרת. נכון, את עושה את זה. יש לי הסכמה. נכון, את עושה את זה. אבל, כי את אומרת, נכון, הבנתי שלחפש את האמת, פירושו לא להגיד מראש אני רוצה את זה יותר מזה. נכון. אבל עדיין יש בתורך משהו, אינטרס שהוא גורם לך לחפש את ה... לחפש את ה...